יוטיוב, אני באומקס, אני בסדרה חדשה. כן, אני היום מין סדרה חדשה, אני אקרא לה Survival, לא. עכשיו, זה לא, what the fuck! טוב, בסדר, כן, אני בסדרה של what the fuck. כן, נראה לי זה האדמין. מספר 2. Fuck the shit, bitch! נשבר לי הפיקקס. שיט. Fuck the shit! שיט. דיבר. אוקיי. עכשיו עושים ככה. יאו, בוא נכין את התנור. אם כבר זה... לבצע ששכם אתה אוכל בירקות. אוקיי, אני צריך פחם נראה לי בדחוף, אבל דחוף ג'וד. שים ככה. אוקיי, נמשיך לחפור. דיג כן. יש לי עבודה בתור מיינינג. כל בלוק שאני חוצה, נגיד פחם שווה 4 שקל נראה לי, איירון שווה איזה 10, רדסטון לא יודע, דיימונד זה הכי הרבה וגולד, דיימונדס וגולד נראה לי הכי הרבה, עוד לא בדקתי, כי עוד נגדי דיימונדס, בוא נראה על זה. אני מטר שיט, שנייה, אני מטר 38 באץ', אני נראה לי עומד למצוא משהו כל רגע, אז אני אהיה באיקון, כי נראה לי הולך למצוא, אני מוצא, לא, יש לי צירות פשוט, אל תדאגו. סתם. טוב. יהיה לי קצת לאגים כי הדלת שלי סגורה ובלה בלה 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 בלה. אתה שלי ואני פשוט רוצה... כן, זה החבר שלי. also סקייפ. אני רוצה לדבר על השעון שלו וכל זה. שלושה. אוקיי, סקייפ. כן, לי קוראים לי דריה. אוקיי, ראיתם כמה כסף היה לי, שזוכר, עכשיו יש לי 152 בץ'. אוקיי, נפיל, לא, נפיל, טוב. בחם. רגע. אני בא, חמונים שלי. בבא. אוקיי. אני אקח את זה ואת זה. ביי, סתם. טוב. למטה. 152. תודה. ייי! כיף לי! היי? Yes! No! Mom! תכתוב לי no! fuck bitch! קודם כזה, שלום לך! אתה ביוטיוב! וככה יודעים שהוא זה כן שעושה אפצ'י. אוקיי,
עוד מעט אני מגיע לגובה 10, עוד בלוק. 10 פננה ביץ'. פויה. I'm sexy now. צ'ופ. אבל למה אני לא מצליחה? what the fuck? אוקיי. לא יודע אם לא שתיים. אוקיי, שתי פיקרסים והרבה דרך. מיינינג זה מאפן. אני לא יודע, עושה רק מיינינג. אני עוד מגיע לכם ספאון בכל וידאו, וואו, זה כזה כיף. טוב. חוק של ילדה בת 8. חוק של ילדה מרושעת. חוק של ילד מרושע. ו-fuck the shit. סקייפ. אז אני מתקשר להבין לי כוח. בואי תקראי ששמים אותי. אני כבר ימונגול. פופ. תראה כמה סטון. תגיד שלום אחי, אתה ביוטיוב. אתה ביוטיוב, מוהה. אוקיי. וואו! מצאתי רדסטון, לא בסדר. קיצר, אתה רוצה משהו לדבר על השרת שלך? שהצופים ידעו? לא משהו בשביל רגע? במיינקראפט? כן. חשתם טוב. יש לך פחם אחד להביא לי? פליז, אני חייב פחם לפחות. אחד. אפילו 2 תביא לי. מה אתה רוצה? מיינינג זה עבודה קשה. ייי! פחם. 2. רציני. תגיד אם אתה באמת מקליט? כן. האם הוא באמת חושב שאני מקליט? תדעו את זה בפרק הבא. סתם. לא, אני באמת מקליט. בוא תעזור לי להיות מיינינג בחייאת. אני צריך כסף, בוא תעזור לי. רגע. פוק. אני מקווה שהרדסטון שווה משהו? כן. בויה. בקרוב גם... מה? אז מי שלא יודע, זה מנהל השרת. מי שרוצה לדבר איתו. אתה רוצה שאני אתן טייפ של השרת או שלא? רגע, what the fuck? אני הייתי מעדיף טריילר לשרת, אם אתה לא יודע. אני יודע מה זה טריילר, אבל למה טריילר? למה טריילר? כי לא חבל לי. לא חבל לי. אני בצחוק, אתה רוצה כאילו, לא יפרסם, אין לי בעיה. אתם בטח לא... עכשיו סטון מביא לך $20, אם אתה חוצב סטון. באמת? כן. טינדור. מה $20? נו, 0.20 סנט. 20 סנט? כן. קמצן. סטון זה נדיר? תגיד לי. פאק. מה? סטון זה נדיר? סטון? מה אתה דפוק? סטון ברצינות אחי. לא, אני שואל אותך. סטון. איך כותבים כסף? עוד פעם תכתוב לי. רוני. תכתוב לי. תכתוב לי! אתה אל תגיע אותי. רוני כוח, לא. מסכן שלי. 227 שקל. אמת אחי, 227.80. עכשיו בוא נראה, אני אשבר בלוק. עכשיו 227.80. וואו. עדיין 228 נקודה. וואו, שאני בשקל. פם.
שואו. אז נראה לי זה יספיק לה עוד רדסטון, ייי! 5 רדסטון. שואו. זה נראה לי עומד לסיים את הפרק. שאתה לא היית, ואתה דפוק. כן, אני לא אגיד את זה בקלרם שאנשים לא ידעו שאתה דפוק. שואו. גיביתי לדיימונדס, איירון. דיימונדס! כסנק. ייי, דיימונדס! חסר לך שאתה שבר לי אותו. פאק, אין לי פיקקס מהר. יופי. אוקיי, בוא נראה כמה דיימונדס אחד שווה. וואו, 300. רגע, בוא נראה עכשיו. וואט אפ, רגע, מה? לא קיבלתי על הדיימונדס הזה כסף, מה לא פייר? לא קיבלת? פוק דה שיט, 400, ביץ'. רק אמרתי, אני לא רוצה דיימונדס, דיימונדס, ייי. יש לי 8 דיימונדס, וואו, זה הרבה. חכי, אל תעזוב אותי. אוקיי, תודה שצפיתם. תנו לי לייק, סאב, ורשמו לערוץ שלי, פליז, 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 פליז. אוקיי, אז נתראה בפרק הבא. רגע, איך נקרא לסדרה? יש רון, Survival Craft! זה גאוני! ומי שלא אוהב את השם הזה, אני יודע איפה אתה גר. לא נראה לי. אוקיי, זה נכון? פופ! אוקיי. בוב. אוקיי. אני חושב נראה לי סובבי. רגע, יש לי רעיון, איך קוראים לשרת? איך קראת לו? פיקסטון. פיקסטון? כן. אז זה יהיה הפרק הראשון בפיקסטון. וואו! השם לא משהו, אבל עדיין. נתראה בפרק הבא של פיקסטון! אוקיי, זה נשפק לי. זה לך ביצים. כן. אחלה שם. נכון. כן, הוא די קליט, אני חייב להגיד. נתראה בפרק הבא של פיקסטון! יאללה ביי.